בסדר. בבקשה, חבר הכנסת יעקב כץ, הלא הוא כצל'ה. אדוני היושב-ראש, מכובדי, השר שאיננו? השר נמצא פה, השר מסז'ניקוב. כן, כגדילה. על כל פנים, ראשית... אם אתה לא יודע, מבחירי הפוליטיקאים בארץ. בעזרת השם. לפי מפה הפוליטית ומבחירי הפוליטיקאים בארץ. סיכול ממורכב? לא, אני רק גיליתי את האמת. לא, אמרתי. בבקשה. ראשית, מחאה לצערנו הרב שבועית על מעשיו של שר הביטחון, שגם השבוע, גם היום, הרס והחריב שכונה ברמת מגרון כדרכו בקודש. מדי שבוע בנושא הזה הוא מצטיין, ואני מוחה על כך. ובעזרת השם יבואו ימים שנבנה ונקים בכל המקומות האלה ערים גדולות ובצורות. רציתי להגיד ליושב ראש, אתמול כשדיברה פה חברת הכנסת רוחמה עברה והזכירה את העיתונאי תומס פרידמן, אני רציתי רק לומר שכבוד היושב ראש מקפיד לומר וחוזר ואומר שאנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. ולפני שנתיים התקיימו בחירות במדינת ישראל, שנבחרה פה ממשלה באופן דמוקרטי. כאשר הנושא המרכזי שהצביעו אנשים, ציפי או ביבי, היה בדיוק על הנקודה, מדינה אחת לשתי עמים, כן? או שתי מדינות לשני עמים. ועל זה ראש הממשלה נבחר וקיבל רוב דמוקרטי, שאתה, כבוד היושב ראש, ואני הצבענו למפלגות דומות אחיות על המצע הזה. והלך ראש הממשלה והכריז שתי מדינות לשני עמים. עומד תומס פרידמן בעיתון שלו, וכל שבוע, בטורו, מכפיש את מדינת ישראל שהיא צריכה להתקפל לפי הרעיונות של תומס פרידמן. אבל יש פה דמוקרטיה, יש פה שלטון הציבור, וראשי הממשלה ונציגי הציבור צריכים לכבד את הרצון של הבוחרים שלהם. ואם הבוחרים החליטו שהם לא רוצים שתי מדינות לשני עמים, צריך לכבד את הדמוקרטיה הישראלית, ומי שלא מכובד אסור שיכבדו אותו. לא, למיטב ידיעתי תומס פרידמן לא הצביע לכנסת, הוא בארצות הברית, מותר לו לומר את דעתו, אנחנו לא חייבים לקבל אותה, כן? אנחנו גלותים, חבר הכנסת כץ, אני רוצה לומר לך שפעמים אני נותן קצת לאמריקאים, חייבים לשמוע אותם. אני נותן להם קצת. זה רק משתף חושבים עליהם, בתפוצות. לא חושב. חבר הכנסת כץ רצה לומר מה שהוא רוצה, לא מה שאת... הוא תאמין לי שהוא מבין את זה יותר. אבל אתה, האם קראתי כבר לבא אחריו קץ?